פתיחה לחוכמת הקבלה. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. ונודע שזכות מלשון הזדככות. רצה לזכות את ישראל, הכוונה לזכך אותם. והוא על דרך שאמרו זכרונם לברכה, לא נתנו מצוות אלא לצרף בהם את ישראל, ויש להבין הזכות הזה שאנו משיגים על ידי תורה ומצוות, וכן מהי האביות שבנו שאנחנו צריכים לזכותה על ידי תורה ומצוות. אם צריך לזכך אותנו, שזכות זה משון זכות, אז מה מזכחים? דבר שהוא עווה, אז הוא רוצה לבאר מה זה האביות שבנו בשביל לזכך אותה. וכבר דיברנו מזה בספרים, בספרי פנים מסבירות ותלמוד עשר הספירות, ונחזור כאן בקיצור, כי מחשבת הבריאה הייתה כדי להנות לנבראים כפי מתנת ידו הרחבה של התברך והתפאר. ומכאן הוטבע בנשמות רצון וחשק גדול לקבל את שפרו התברך, כי הרצון לקבל הוא הכלי על מידת התענוג שבשפע, כי לפי גדלותו ותוקפו של הרצון לקבל את השפע, כן הוא מידת התענוג והחוכמה שבשפע, לא פחות ולא יותר. ככל שרוצים לקבל, אז ככה התענוג מהשפע יותר גדול. זה כמו שמישהו צמא, יש לו צמאון, פתאום יש לו מים מינרליים קרים, אז ככה הוא יותר נהנה, שיש לו יותר רצון לקבל. אדם צמא מאוד, פתאום שותה מים, אז יש לו יותר תענוג. והם מקושרים זה בזה, עד שאין לחלק ביניהם, זולת ביחס שהתענוג מיוחס לשפע, והרצון הגדול לקבל את השפע מיוחס לנברא המקבל. אז השפע זה הקדוש ברוך הוא כביכול, זה האין סוף, והרצון לקבל זה אנחנו. ובהכרה ב', אלה נמשכים מהבורא יתברך. שניהם נמשכים מהבורא יתברך, גם הרצון להשפיע כמובן, אבל גם הרצון לקבל. אלא שיש לחלק בהם את הדרך הנזכר, אשר השפע הוא בעצמותו יתברך, כלומר שהוא נמשך יש מיש. השפע הוא עצמותו של הבורא יתברך, וזה בחינה יש מיש. אין פה חידוש, כי האור אין סוף הוא תמיד תמיד משפיע, תמיד הוא במילוי. והרצון לקבל הכלול שם הוא השורש של הנבראים. כלומר, הוא השורש של חידוש. כלומר, המציאות של הבורא, של השפע, של האור אין סוף, הוא מציאות יש מיש. והוא אומר פה שמה החידוש? יש מאין כביכול, הרצון לקבל, שלא היה בא אור אין סוף, שפירושו יציאת יש מן העין. הנה הוא אומר את זה. כי בעצמותו יתברך ודאי שאין שם בחינת הרצון לקבל. בעצם עצמותו של האור אין סוף, של הקדוש ברוך הוא, אין רצון לקבל, יש רק רצון להשפיע. ועל כן נבחן שהרצון לקבל האמור הוא כל החומר של הבירה מראשה והצופה, עד שכל מיני הבריות המחוברות, המרובות ומקריהן שאין להם שיעור, ודרכי הנהגתן שכבר נתגלו עתידים להתגלות, אינם רק שיעורים ושינוי ערכים של הרצון לקבל, וכל מה שיש בהן באותם הבריות, דהיינו כל מה שמקובל ברצון לקבל, המוטבע בהן, כל זה הוא נמשך מעצמותו יתברך יש מיש. ואינו כלום מבחינת הבריאה המחודשת יש מאין, כי אינו מחודש כלל, והוא נמשך מנצחיותו יתברך ויתפאר. וכפי האמור, כלול הרצון לקבל בהכרח תכף
במחשבת הבריאה. אז הוא אומר, עצמותו של הקדוש ברוך הוא, של האור אין סוף, זה מציאות אחת של השפעה, של נתינה ושל אור אין סוף, שיש בו רק נתינה ורק השפעה. אבל הוא אומר שבהכרח מוכרח להיות שם גם רצון לקבל, כי הוא ברא את זה. עצם המחשבה שהבורא ברא את הרצון לקבל אצל הנבראים, זה חייב לזה, להיות לזה שורש בעליונים, באין סוף. וכפי אמור, כלול הרצון לקבל בהכרח תכף במחשבת הבריאה, בכל ריבוי ערכים שבו, ביחד עם השפע הגדול שחשב להנותם להניקם. הרצון לקבל, שזה המהות של הנבראים, של כל העולם הזה, היה חייב להיות כלול גם שם. כי עצם המחשבה של הקדוש ברוך הוא לברוא את הנבראים עם הרצון לקבל, אז היה איזה משהו שם, באין סוף, שלא יש מיש, יש מאין, יש מיש, כביכול. ותדע שזה סוד אור וכלי. שאנו מבחינים בעולמות העליונים, כי הם באים בהכרח כרוכים יחד. ומשתלשלים יחד ממדרגה למדרגה ובשיעור מהמדרגות יורדות מת אור פניו ומתרחקות ממנו התברך, כן הוא שיעור ההתגשמות של הרצון לקבל הכלול בשפע. אז הוא אומר פה, הם חייבים להיות כלולים ביחד, כן? דרך השתלשלות, השתלשלות שהרצון, אותו רצון לקבל שהיה שם, הוא היה דק מאוד, כן? הוא היה ב... זה נקרא פוטנציאל זעיר אנפין בקבלה. זעיר אנפין זה כל משהו פוטנציאל, והוא קטן, והוא בטל, מה שנקרא. אבל אחרי זה הוא ירד, הרצון לקבל, והתגשם. זאת אומרת, ממצב רוחני של פוטנציאל של רצון לקבל, הוא ירד והתגשם. כן הוא שיעור ההתגשמות של הרצון לקבל הכלול בשפע. וכן אפשר לומר להפך, אשר כפי שיעור התגשמותו של הרצון לקבל בשפע, כן הולך ויורד ממדרגה למדרגה, כמו שאמרנו להלן. מדרגות זה 10 הספירות, עולמות, עד מקום הנמוך מכולם, דהיינו שהרצון לקבל מתגשם שם בכל שיעוריו, שיעורו הראוי. נבחן המקום הוא בשם עולם העשייה. עולם העשייה זה עולם שלנו, ו... זה עולם החומר, אוקיי? זה עולם החומר בכללותו, שזה גם האדם החי צומח והדומם. והרצון לקבל נבחן לבחינת גופו של אדם, והשפע שמקבל נבחן למידת תוכנו של החיים שבגוף ההוא, ועל דרך זה גם בשאר בריאות שבהן הוא אומר, ועל דרך זה גם בשאר בריאות של העולם הזה, כל הבריאות. דרך אגב, גם לדומם, יש רצון לקבל. מה הרצון לקבל של דומם? להיות דומם. יש לו רצון להיות דומם. זה רצון. באופן שכל ההבחן שבין העולמות העליונים ולעולם הזה הוא, כי כל עוד שהרצון לקבל הכלול בשפעו התברך, לא נתגשם בצורתו הסופית, נבחן שעודו נמצא בעולמות הרוחניים, הרצון לקבל, אמנם נמצא למעלה, היה בהתחלה למעלה, אבל הוא לא התגשם, לא היה מגושם כמו שהוא ברא את העולמות. הצילות, בריאה, יצירה, עשייה, אז הוא היה בעולם שנקרא אינסוף, אבל עדיין לא התגשם. הוא היה בגדר פוטנציאל, פוטנציאל שם. בעולמות הערים העליונים מהעולם הזה, ואחר שהרצון לקבל נתגשם בצורתו הסופית, הוא נבחן שכבר הוא מצוי בעולם הזה. אחרי שהוא כבר התגשם, ואחרי שעולם בריאה, יצירה,
אצילות בריאה יצירה, נהיה העולם הזה וגם בספירות, אז כבר הוא התגשם מחומר זך, מה שנקרא, מפוטנציאל, במחשבה האלוקית העליונה, והוא כבר התגשם לגמרי. וסדר השתלשלות האמור, עד להביא את הרצון לקבל על צורתו הסופית שבעולם הזה, הוא על סדר ארבע בחינות שיש בארבע אותיות של השם בן דלד. מה זה השם בן דלד? דלד אותיות, יוד קי וו קי. שבשמו התברך כלולות את כל... ואותיות יוד קי וו קי כוללות את כל המציאות כולה, מבלי יוצא ממנה אף משהו מן המשהו. השם של השם, השם של יוד קי וו קי, שם הוויה, כולל את כל המציאות. כל המציאות זה כל העולמות וכל העולם הזה. כל מה שכלול בעולם הזה זה סוד של ארבע אותיות, של הצירוף של... יש 12 צירופים. יוד קי וו קי יש להם 12 צירופים, כדי 12 מזלות, 12 שבטים. יש איזה ציור בספר יצירה שמראה את זה בצורה מאוד יפה. אני אנסה לעלות, קניתי מצלמה רק בשביל לעשות, לצלם, לעשות איזושהי מצגת ולהראות את זה בצורה יפה, בהזדמנות. מבחינת הכלל, אין מתבארות בעשר ספירות. חוכמה בינה תפארת, הספירות זה חוכמה בינה תפארת, מלכות. חוכמה בינה תפארת, מלכות. אבל יש עשר ספירות, אז איך הוא אומר פה שיש חוכמה בינה תפארת, מלכות. יש עשר ספירות. ושורשם, והם עשר הספירות, הוא אומר, והם עשר הספירות, כי ספירת התפארת, אז יש בספירת התפארת, היא כלולה בשש ספירות. יש בה שש ספירות, כלומר, ארבע ספירות, והיא כלולה עם השש ספירות, זה עשר ספירות. זה נקרא חוכמה גבורה תפארת, נצח עוד יסוד. דרך אגב, גם חוכמה גבורה תפארת, נצח עוד יסוד, זה גם, של הוד, זה מלשון הודיה, תפארת, זה מלשון פאר, וכן על זה הדרך לכל דבר, כמו שעולם אצילות, זה עולם שמאציל, בריאה, זה כבר המאציל, נתן סמכות לברוא, מה שנקרא, הוא ברא, הפעולה השנייה של הנאצל זה בריאה, אחרי זה יצירה, אחרי שהוא ברא הוא יצר, ועשייה הוא עשה כבר, זה כבר מלשון עשוי. אז גם בספירות יש משמעות. והשורש נקרא כתר, ושורשם נקרא כתר, שזה הספירה הכי גבוהה. אמנם בעיקרם הם נקראים חוכמה ובינה, תפארת ומלכות, זכור זה, והן ארבע עולמות הנקראים אצילות, בריאה, יצירה, עשייה. אז יש את הספירות ויש את ארבע, ותמיד זה יורד, תמיד זה הולך מהגבוה לנמוך. והעולם העשייה כולל בתוכו גם את העולם הזה, כמובן, עולם העשייה וגם מלכות בספירות כוללות את העולם הזה. באופן שאין, אין לך בריאה בעולם הזה שלא תהיה מחודשת מאין סוף, ברוך הוא, דהיינו, מחשבת הבריאה שהיא בכדי ליהנות לנבראם. כל מה שהתחדש בעולם הזה, זה בשביל להטיב וליהנות לנבראיו. לכן, לא מצוי דבר רע בקדוש ברוך הוא באין סוף, אין דבר רע יורד מן השמיים, והכל טוב, זה הכל מנקודת מבט האדם, וכתוב, ועודק השם כי ענפת בי, שביום ההוא עודק השם כי ענפת בי, שאנחנו נבין את הסוד של היסורים והסבל, רק ביום ההוא, מה שנקרא. לא, עכשיו אנחנו קשה לנו להבין, כי אנחנו נמוכים בתודעה. שבכדי ליהנות נבראים כנען, והיא בהכרח כלולה תכף מאור וכלי. אור וכלי זה מאציל ונאצל, בורא ונברא.
כלומר, מאיזה שיעור של שפע עם בחינת רצון לקבל את השפע. בהתחלה היה אור אין סוף, שהיה כלול בו האין סוף והשפע עצמו. הכל היה כלול שם. דרך אגב, העליתי שיעור שאמרתי שבסוף כולם חוזרים לנקודת אין סוף. זה ככה מובא שבסוף האלף השביעי, מה קורה? יש לנו אלף שביעי, אנחנו עוד מסיימים את האלף השביעי. אנחנו נכנסים לאלף השביעי בקרוב, עוד 218 שנה שהיה צריך, כל צריך לקרות. אלף השביעי ילך ויהיה יותר מזוכח, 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 שממש במאה, בשנת 6900, הבאדם יהיה כבר כמעט רוחני. יחזור לחומר הג'לי, ואחרי זה לקראת הסוף הכל יהיה רוחני, וכל הנשמות יחזרו לנקודה התחלתית שבאנו ממנה, שזה אור אין סוף, וכולם יהיו שם עם שפע גדול. ויש סיבה גם כן למה ירדנו מהאין סוף לכאן. הסיבה היא דרך אגב זה לחם ביזיון, נמה מלכסופה. היינו שם, קיבלנו את זה, בלי לתרוח, באנו לפה לעשות איזושהי עבודה של 7,000 שנה, כל הבריאה הזאת, ולחזור לשם מתוקנים, אחרי שפעלנו, עשינו, השתדלנו, ולא קיבלנו מתנת חינם, זה נקרא, שהיינו כבר שם באור אין סוף במתנת חינם, לכן היה סוג של דחייה, מה שאומרים שוב פעם, כמו שאמרתי, מפץ הגדול לא היה, המפץ הגדול כמו שהמדע אומר לא היה, אבל כן היה מפץ גדול של הנשמות שהיו כלולות באין סוף, זה נקרא דחייה, כוח הדחייה. אשר שיעור השפע הוא נמשך מעצמותו התברך. יש מי יש. יש מי יש, כלומר, תמיד היה. היה הווה והיה, שם השם, זה היה, הווה, היה, תמיד היה, אין לו התחלה, אין לו סוף, ועל זה הדרך. והרצון לקבל את השפע הוא מחודש, יש מאין. מה שאמר בהתחלה, שאין מציאות שם של רצון לקבל אצל הקדוש ברוך הוא, הוא לא רוצה לקבל כלום. הוא גם לא רוצה לקבל את התפילות שלנו. הוא לא נהנה מזה, זה אנחנו צריכים להתפלל אליו. אנחנו צדיקים ייהנו מזיו השכינה, ויש הרבה מובה בזה, אבל במהות של הקדוש ברוך הוא, יש לו נחת מתפילות, ויש לו נחת ממצוות, ויש לו הכל, אבל זה העבודה שלנו. אבל הרצון לקבל השפע הוא מחודש, יש מעין, אבל הרצון לקבל, כן, הלכנו עלו בן אדם, קם בבוקר, מהרגע שהוא קם, יש לו רצון לקבל, יש לו צרכים לבן אדם, לכל נברא, לכל דבר, גם לצמחים, גם לצמח, יש רצון לקבל את הגשם, מים, אדמה, כל הבריאה הזאת, ושלא נדבר על האדם, שכל מן צריך דברים, אם הוא לא יאכל, חס וחלילה, אם הוא לא ישתה, אם הוא לא יעשה פעולות מסוימות, כל פעולה שבאדם עושה מהבוקר עד הלילה, זה רצון לקבל. ובכדי שהרצון לקבל ההוא יבוא על תכונתו הסופית, הוא מחויב להשתלשל עם השפע שבו דרך ארבע עולמות. אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, ואז נגמרת הבריאה באור... באור וכלי, הנקרא גוף ואור והחיים שבו. אז האור וכלי היו ביחד באינסוף. אור וכלי, שהכלי היה בטל לאור, הכלי היה בטל לאור, ופה זה השתלשל לאורות וכלים, כלומר האור אינסוף נשאר אינסוף, ואנחנו כלי, אור, אור וכלי. זה כמו שהשמש נותן את האור ללבנה, וזה כמו באדם שנותן משהו, ובאדם מקבל, זה כמו ששמים מנורה בחשמל והיא נדלקת, זה שוב פעם, זה שילוב של השפעה וקבלה. והצורך להשתלשלות הרצון לקבל על דרך בחינות האמורות ש... באצילות, בריאה, יצירה, עשייה, ומפני שיש כלל גדול בעניין הכלים, אשר התפשטות האור והסתלקותו הוא,
עושה את הכלי רצוי לתפקידו. פירוש, כי כל עוד שהכלי לא נפרד פעם מהאור שלו, הרי הוא נכלל עם האור ובטל אליו כנר בפני הבוקה. אז בהתחלה אמרנו שהאור היה כלול עם הכלי, אבל הוא היה בטל אליו כנר בפני הבוקה. הנר בפני הבוקה זה לא בטל אחד לשישים, אלא זה בטל אחד לשישים בחזקת שישים בחזקת שישים אינסופי. מה שהיה שם זה פוטנציאל, זה נקרא זעיר אנפין, שזה פוטנציאל של הרצון לקבל, כי מחשבת הבריאה הייתה בסופו של דבר לברוא את העולם הזה, והיה שם את הפוטנציאל, ואז היה מחויב להיות כלול באור אינסוף. אבל ברגע שזה הופרד, אז הוא אומר, מוכרח שגם אם יש מאין, אז זה היה מוכרח להיות, כי הכל, כל המציאות הייתה באור אינסוף, שזה אינסוף ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, כן? אבל בטל אליו כנר בפני האבוקה. ועניין הביטול הזה הוא, מפני שיש הפכיות ביניהם, הרחוקה מקצה לקצה. יש הפכיות גמורה בין רצון להטיב לרצון לקבל. כי האור הוא השפע הנמשך מעצמותו התברך. השפע זה ממש, האור זה עצמותו של הקדוש ברוך הוא. זה הקדוש ברוך הוא. יש מי יש. היה, הווה ויהיה. יש. זה... אין התחלה, אנחנו לא יכולים להבין את זה. בשכל אי אפשר להבין את הקדוש ברוך הוא, כמה הוא... יש לנו כמה חושים. ולמשל לי יש כלבים, הם פה יושבים לפניי, אני מגדל אותם, כל הכלבים האלה היו מסכנים ואספתי אותם אליי, אבל למה אמרתי זה? כי האור השפע הנמשך מעצמתו דברך יש מי יש, מבחינת מחשבת הבריאה שבאין סוף ברוך הוא כולו להשפיע ואין בו מבחינת רצון לקבל. לא זוכר למה אמרתי, זה היה משהו נחמד מאוד, אבל שכחתי. למה הזכרתי את ה... כי הם בטלים לתורה, הכלבים. הוא כולו להשפיע ואין בו בחינת רצון לקבל אף משהו. באור אין סוף. והפכי אליו הוא הכלי. הדבר השני, בדיוק הפוך, האנטיתזה שלו, מה שנקרא המולות שלו, זה הרצון לקבל. זה נקרא כלי. שהוא הרצון הגדול לקבל את השפע הוא, שהוא כל שורשו של הנברא המחודש. כל השורש של הנברא זה רצון לקבל כל נברא. תראו את החיות בטבע. הכלבים שלי, כל הזמן רוצים לקבל, כל הזמן צריכים לשתות, לצאת. אבל אולי לא על זה התכוונתי. כי כל נברא, תשימו לב, בעולם החי, אם תסתכלו נשיונל גיאוגרפי קצת, אבל לא צריך נשימה גיאוגרפית, כל הערוצים האלה כלום. יש היום בצורה מאוד יפה סדרות ביוטיוב שמשודרים, היחידים שמשודרים ב-4K, שאפשר לראות את הטבע, וגם ראינו בילדות, הראינו סרטים, שהחיה מהרגע, יש חיות שכמעט ולא ישנות, יש חיות שישנות שעה, וגם דגים ישנים, אבל מהרגע שהם מתעוררים, הם כל היום יש להם רצון לחפש אוכל. כל החיות מחפשות אוכל, זה רצון לקבל, נכון? כי לחיה יש נפש בהמית, יש כמה דרכות בנפש, וגם תראו ציפורים, ציפור, בקן. כל היום, 24 שעות, היא עסוקה לחפש אוכל לגוזלים שלה. אז הרצון לקבל, זה משהו שהוא קשור לרצון לקבל, שהבן אדם, זה הרצון לקבל הכי גבוה. הדומם זה הרצון לקבל הכי נמוך. זה רצון להיות דומם. והבן אדם זה כבר רצון לקבל אחר לגמרי. זה כבר מחשבות, זה כבר שאיפות, זה עין רואה לב חומד, או לב חומד עין רואה. הנה, אין בו עניין של השפעה כלום.
בכלי. לפיכך באותם כרוכים זה בזה יחד, מתבטל הרצון לקבל באור שבו, ואינו יכול לקבוע את צורתו, אלא אחר הסתלקות האור ממנו. כלומר, הרצון לקבל, הרצון שלנו לקבל, ירד עם שפע, עם אור, והיה צריך להיות הפרד ביניהם. היה צריך להיות הפרד גמור, שהאור יהיה במקומו, יישאר שם, ואנחנו נהיה כביכול הרצון לקבל, ולכן מוכרח שצורתו אלה, אחר הסתלקות האור ממנו, פעם אחת. כי אחר הסתלקות האור ממנו, הוא מתחיל להשתוקק מאוד אחריו. אז זה דבר מאוד יפה שאנחנו רואים, כי אנחנו, הבריות, אני פשוט עושה את זה הכי פשוט. אנחנו, הבני אדם, היהודים במיוחד, כן? כי הגויים זה עניין אחר. כולם יחזרו לאינסוף, אבל היהודי זה, יש לו בו סוד מאוד גדול. וכשבאדם נמצא באור, כן? הוא משתוקק עליו. כשבאדם נמצא במצב מסוים, והוא נפרד מהמצב המסוים הזה, מצב הטוב של טוב מוחלט, ואחרי זה הוא מתנתק ממנו, הוא משתוקק עליו, למקום הזה. אז זה הסוד שלנו, של עם ישראל שקיבלנו תורה, ודרך התורה, ההשתוקקות שלנו היא הכי גבוהה, וזה התכלית של העולם הזה, להשתוקק לקדוש ברוך הוא באמצעות התורה, ואני יוסיף ואומר, באמצעות קצת גם פנימיות התורה, לא צריך לפחד מזה, לא צריך להגיד זה קבלה, רק מגיד זה לא. כשמדברים קבלה, זה קבלה מעשית, כמו הרב כדורי שידע לעשות מאות, וכמובן ספרים כמו רזאל המלאך וכאלה, תלמוד 10 ספירות, פתיחת לחוכמת הקבלה, צריך ללמוד וגם צריך ללמד ילדים קטנים את היסודות, מה זה רצון לקבל, מה זה רצון לתת, מה זה אור, מה זה כלי, וכל אחד שיש לו ילדים קטנים, שילמד אותם את המושגים האלו, בעזרת השם. והשתוקקות הזאת קובעת ומחליטה את צורתו הרצון, את צורת הרצון לקבל כראוי, אחרי זה כשהאור חוזר ומתלבש בו, הוא נבחן מעטה לשני עניינים נבדלים, כלי ואור, או גוף וחיים. ושים כאן עיניך כי הוא עמוק מכל עמוק. אז אני אמשיך עוד קצת ונסכם. לפיכך צריכים לדלת בחינות שבשם הוויה, נקרא חוכמה בינה תפארת מלכות, שאמרנו תפארת כולל חוכמה גבורה, חוכמה גבורה תפארת נצח עוד יסוד, זה 10 ספירות, כי מבחינה אחת הנקראת חוכמה, היא באמת כל כללותו של הנאצל, אור וכלי. אז כמו שאמרנו, הכל כלול בנאצל, והנאצל ברא, אבל מה יש מעל הנאצל? הנאצל זה הצילות, זה הקדוש ברוך הוא, שהוא הציל, גם נאצל מעציל. אבל האור אין סוף, זה עוד לפני הספירות, כן? עוד לפני הכל, היה אור, כתוב בעץ החיים של הארי הקדוש, היה אור אחד פשוט, ממלא כל העולמות. בטרם נבראו הנבראים ונאצלו הנצלים, היה אור אחד פשוט, ממלא כל העולמות. וזה אור אין סוף, ברוך הוא. אנחנו נעצור כאן, נמשיך, זה מאוד מעניין, אני אומר לכם, זה להיכנס לתוך עולם של, כאילו אתם נכנסים לתוך ים, לתוך האוקיינוס, וידוע דרך אגב, ולראות את כל הדגים, ככה זה החוכמה, וידוע שלעתיד יתגלה גן עדן, מקום בישראל, שצורת גן עדן, כמו שגן עדן היה מתואר, כמו שגילו את מערת הנטיפים פתאום, בחפירות, ככה יגלו מקום נפלא שנמצא באיזשהו מקום בארץ,
והתגלה, יהיה שם בחינת גן עדן. זה פלא גדול של הקדוש ברוך הוא. גם תחיית המתים, תחיית המתים זה עניין כל כך פשוט, כי התחיית המתים זה מלכתחילה היה וחזר. תינוק הוא בא מכלום, הוא בא משום דבר. אז לידה זה יותר גבוה מתחיית המתים. אז שיהיה תחיית המתים אומרים איך הוא יקום, איך הוא יקום, איך הוא יקום, איך הכל קם, איך את צומח, איך השם אזורחת, איך יש בוקר, לילה, כוכבי לכת. נולדים, האדם צריך 9 חודשים בשביל שנה, 9 חודשים בבית אמו, אחרי זה שנה, 2, 3, 4, 5, הוא עדיין קטן, אבל חתול שיוצא מבית אמו, הוא כבר הולך ומחפש אוכל ואוכל, זה חוכמה נפלאה. אז בתחיית המתים יהיה פשוט מאוד. זה, אנחנו נתרגל לזה יותר מלידה, ונגיד בתחיית המתים, שנראה מתים חיים, יקומו צדיקים כל קודם, ואנחנו נגיד, רגע, איך היה? מה זה לידה? זה התחיית המתים היה. כי היום הכל בהסתר, והבעל הנס לא מכיר בניסו. ויש ניסים כל יום שהם כל כך עצומים, שזה אי אפשר בכלל לתאר את הניסים. אישה, למה אישה היא דבר כל כך גבוה? היא 9 חודשים, יש בה, חי בה משהו, תינוק. יש נשים שיש להם 10 ילדים, 5 ו3. וזה לא משנה כמה, עצם האישה שחובה ולד בבטן שלה, תינוק, והוא מתפתח, ושבוע ראשון, ושלישי, ואחרי זה זה פלא פלאים. זה הפלא האמיתי של של הבריאה. ושלא נדבר על כל הצומח והחי ודגת הים וציפורי, מיליארד סוגי ציפורים וזוחלים וג'ירפה גבוהה, ופתאום שועל קטן, וכולם עם צורה מיוחדת וחן מיוחד. וזה תחיית המתים. כלומר, אנחנו נמצאים במקום יותר גבוה בעולם הזה מאשר שאנחנו נהיה באלף השביעי, שתדעו לכם. אז ככה שכל הניסים כבר קורים עכשיו, ותחיית המתים זה תהיה סוג של ירידה מהעולם הזה, כי התכלית של הבריאה זה דווקא העולם הזה, ואחרי זה רק נקצור את הפירות באלף השביעי, כן? ונתענג, נתענג ללא תורך. היום אנחנו תורכים, שם לא נתרח הרבה, כן? יהיה הכל מזומן, נושיט יד, יבוא עץ ונקטוף תפוז. אישה תוליד בתוך כמה ימים, לא צריכה לסבול, כי הכללה בצער תלדי בנים זה 9 חודשים, וזה יתבטל, הכללה הזאת יתבטל, לא. בסוף האלף השביעי, שזה אוטוטו, יתבטל כל העניין הזה של, של הכללה. וזה אתה פחת אוכל לחם וצער תלדי בנים, אז לא יהיה, זה פשוט. אבל כשנתבונן בזה, בדיעבד, אנחנו נראה שדווקא העולם הזה, היו בו ניסים שאנחנו נלמד, מה שילמדו, זה כמו שהם לומדים היסטוריה, אז באלף השביעי נלמד היסטוריה ונבין מה היה העולם הזה שעכשיו אנחנו אומרים קשה, סובלים, אבל אנחנו נראה שהכל זה נס אחד גדול, ואני אומר לכם, מאות שנים, לפחות במאה השנים הראשונות של, של תחיית המתים, פשוט ננסה להבין מה היה העולם הזה לפני האלף השביעי, ואיך הכל התנהל בצורה פילית. אין ניסים, אין גילוי של בורא עולם, אין גילוי של השכינה, ובכל זאת יש ניסים, אבל זה כל כך היה מוסתר מאיתנו, ותתבוננו ותראו שהתקופה הזאת לפני האלף השביעי היא הכי גבוהה ויש בה הכי ניסים, כי יש היום מה לעשות טכנולוגיה ואפשר לראות את הדברים. אני כל הזמן מתבונן בטבע, אני כבר לא צריך את הטלוויזיה ולראות דגים באוקיינוס, אני כבר רואה אפילו בדשא, ואני מכיר עוד אנשים כאלו, זה התחיית המתים בתודעה, שמדשא מתפעלים, כי כתוב שאין לך מלאך וכוכב, אין לך עשב למטה,
שאין לו מלאך וכוכב למעלה שמקים בו ואומרים לו גדל. לכן הגלקסיות, יש 200 מיליארד גלקסיות, ובכל גלקסיה יש אין סוף כוכבים, טריליוני כוכבים בכל טריליון בחזקת טריליון בחזקת טריליון, אתם יודעים איזה מספר זה יוצא? עם מיליארד אפסים. וכל כוכב שולט על משהו. אין דבר כזה. זה לא רק כוכבי הלכת שולטים מבחינת שליטה, אלא לכל כוכב יש תפקיד. הקדוש ברוך הוא ברא, כולם בחוכמה עשית. מה זה כולם? כל הכוכבים. אז בעזרת השם, תראו, תראו את הניסים שיש לכם. תראו את הטוב. תראו את את הזכות הזאת לחיות עכשיו, כן? ולא באלף השביעי. זה אתם צריכים וזה אתם צריכים להתפלל כל רגע שיבוא משיח. לכן כתוב עולם כמנהגו נוהג. הוא לא עתיד לעשות ניסים ולא כלום, הוא פשוט צריך לסדר את העולם ולהתחיל להסביר את הדברים, קצת יותר לבאר את הדברים, ובהמשך יהיו לו תפקידים לבנות בית המקדש. המשיח, דרך אגב, הרבה מדברים על המשיח, אז משיח צריך לבנות בית מקדש במקומו, בשביל להיות משיח, לקבץ נדחי עמו ישראל. אין משיח אחר, רק מי שבנה בית מקדש, ככה בהלכות משיח לרמב״ם, בנה בית מקדש במקומו, בנה כבר, זהו זה. לא בונה, בנה. וקיבץ נדחי עמו ישראל, וניצח בגוג ומגוג, וזה לא מספיק שניצח בגוג ומגוג. הוא צריך גם כן לא למות במלחמה. אחרי גוג ומגוג הוא צריך להישאר בחיים. ורק אז, הוא משיח ודאי. עכשיו אנחנו לא יודעים מה זה יהיה. אני רק אומר לכם שזאת תהיה הפתעה גמורה. הקדוש ברוך הוא סתם לנו את ההורמון של המשיח, בשביל להבין מי זה, הוא סתם אותו. כי הקדוש ברוך הוא מעל הכל, זה מסה של אינטליגנציה. אז כל מה שבאדם חושב, זה לא. אם איזה בריאה אחת חשבה על מישהו שהוא זה, אז דווקא הקדוש ברוך הוא יעשה לא, ויכניס את זה מישהו אחר שלא נדע. אני אומר לכם, כי התכלית הידיעה זה לא לדעת. אז שיהיה בשורות טובות וחג שמח, שיהיה פסח כשר. אני לא יודע איפה כל אחד עושה, כל אחד והתיקון שלו, משפחות, חברים, לא יודע, כל אחד עושה, אבל אחרי זה אני אגיד משהו שרציתי להגיד. אז בינתיים כל טוב, שיהיה חג שמח וכשר, מועדים לשמחה. נתראה בעזרת השם עוד שבועיים, ככה, שבוע וחצי, לא יודע אם אני, יבוא לי, אז שיהיה כל טוב, ביי.